אנחנו uh, את השיעור הזה נרצה להקדיש לאליהו uh, דרך נקודת המבט, באמת כמו שאמרנו, של אש ושל, uh, ושל מים. Uh, עיון, יש לכם תנחים ואפשר uh, לפתוח. עיון בפרק י"ח במלכים, מלכים א', מפגיש אותנו עם הסיפור המאוד ידוע של אליהו בהר הכרמל. אליהו נביא אמת אחד מול ארבע אה, מאות נביאי הבעל ובתווך העם שפוסח על שני הסעיפים. אליהו חותר להוביל את העם להכרעה וכך הוא גם אה, אומר להם, אם הבעל הוא האלוהים לכו אחריו ואם השם הוא האלוהים לכו אחריו. מלכים א' פרק י"ח. מלכים א' פרק י"ח. בסופו של דבר כמו שכולנו יודעים מסוף הסיפור, מסוף הפרק ההכרעה הזאת אכן אה, מושגת, והעם כשרואה את האש שיורדת מן השמיים, אה, נופל על פניו וקורא, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. אם אמרו להם, תכריעו בין אם הבעל הוא האלוהים, לכו אחריו, לבין אם השם הוא האלוה, האלוקים, לכו אחריו, העם מכריע, השם הוא האלוקים. הרקע לכל המעמד הנשגב הזה הוא גזרת הבצורת שגזר אה, אליהו על עם ישראל. Uh, עקב העובדה שהעם עובד עבודה זרה בכל מקום בהנהגתם המאוד פעילה של אחאב איזבל אשתו. Uh, מתוך כל המעמד הזה, שהוא מעמד שאפשר להקדיש לו uh, מספר שעות, אבל מתוך כל המעמד הזה אנחנו נתמקד היום uh, בתפילה של אליהו, ואני רוצה לדייק ולומר שבעצם נתמקד בתפילות uh, של אליהו. אז בואו אה, נקרא ראשית לכל את הפסוקים. אנחנו בפרק י"ח, פסוק ל'. הפסוקים האלה אה, באים, זאת, אנחנו מיד נקרא אותם, אבל הם באים אחרי שנביאי הבעל עומדים מהבוקר ועד הצהריים ועד המנחה וצועקים בקול גדול, הבעל עננו, הבעל עננו, מתגודדים עד שפוך דם, ומשום מה אין קול ואין עונה, ואחר כך שוב אין קול ואין עונה ואין... קשב. אחרי המופע הזה של נביאי הבעל, מגיע תורו של אליהו. ואני קוראת מפסוק ל'. ויאמר אליהו לכל העם, גשו אליי, ויגשו כל העם אליו, וירפא את מזבח השם מהערוס. ויקח אליהו שתים עשרה אבנים כמספר שבטי בני יעקב אשר היה דבר השם אליו לאמור ישראל יהיה שמך. ויבנה את האבנים מזבח בשם השם, ויעש תעלה כבית סעתה עם זרע סביב למזבח. ויערוך את העצים, וינתח את הפר, ויישם על העצים, ויאמר מילאו ארבעה חדים מים, ויצקו על העולה ועל העצים, ויאמר שנו, וישנו, ויאמר שלשו, וישלשו. וילכו המים סביב למזבח, וגם את התעלה מילא מים. ויהי בעלות המנחה ויגש אליהו הנביא ויאמר. אני עוצרת רגע אחד לפני דבריו של אליהו. אליהו מכין את הקרקע, מכין בעצם את המזבח שעליו הוא יצטרך להקריב את הפר שלו. נביאי הבעל ניסו להקריב פר, והוא מקריב את הפר שלו. הוא בונה את המזבח ההרוס באמצעות 12 אבנים, שהם כמובן מסמלים את 12 שבטי ישראל. את, אולי את המגמה, מסמלים את המגמה שאליה חותר אליהו. לאיזושהי אחדות בין 12 שבטי ישראל. ואם תשימו לב, את כל הפעולות הוא עושה לבדו. אמנם הוא מקרב אליו את העם, הוא קורא להם לגשת והעם ניגש, אבל אז וייקח אליהו, ויבנה, ויערוך, ויישם, ויאמר, ועוד פעם ויאמר, ויגש, כן? כל הפעולות, כל פעולות השיקום עושה אליהו לבדו. למעט פעולה אחת, והיא הפעולה של יציקת המים מסביב למזבח. הוא בונה תעלה, יוצק לתוכה מים, כדי שכשהתרחש הנס ותרד האש מן השמיים, הנס יהיה גדול פי כמה, מפני שהמים שבדרך כלל מכבים את האש, לא רק שלא יחובו על ידי האש, אלא האש תלחך אותם. הפעולה היחידה בכל שלל הפעולות כאן, שלא עושה אליהו לבד, היא פעולת מילוי המים. הוא אומר להם, הוא עושה את התעלה, ויעש תעלה, והוא עורך את העצים, והוא מנתח את הפר, והוא שם את העצים, ואז הוא אומר להם, ויאמר, מילאו ארבעה כדים מים, וייצקו על העולה, שנו וישנו, וישנו, שלשו וישלשו, כן? הוא אומר להם, שפכו את המים פעם ועוד פעם, וגם פעם שלישית. זאת הפעולה היחידה שאליהו לא עושה אותה במו ידיו. אני מציינת את זה, נזכור את זה להמשך. ברגע שהכל מוכן, אליהו מתפלל. ואנחנו אה, בפסוק ל"ו. ויהי בעלות המנחה, ויגש אליהו הנביא ויאמר, השם אלוקי אברהם, יצחק וישראל. היום יוודא כי אתה אלוקים בישראל. ואני עבדיך, ובדברך עשיתי את כל הדברים האלה. ענני השם ענני. וידעו העם הזה כי אתה השם האלוקים. ועתה הסיבותה את ליבם אחורנית. ותיפול יש השם, ותאכל את העולה ואת העצים ואת האבנים ואת העפר ואת המים אשר בתעלה לכיכה. וירא כל העם ויפלו על פניהם ויאמרו השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. עד כאן, אה, עד כאן התפילה, אה, וזאת תפילה שאנחנו כולנו מכירים אותה, יש לה... אה, קהל גדול ששומע, יש כאן עדים, כולם שומעים את תפילתו של אליהו, ובאמת היא מסתיימת, כמו שאמרנו, בהכרעה של ישראל, בקריאה המאוד גדולה שאנחנו קוראים אותה ביום הכיפורים, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. לפני שנתייחס לפרטים של התפילה, אני רוצה לזהות תפילה נוספת שקיימת גם היא בפרק הזה, בסוף הפרק. למעשה, כאן מסתיים מעגל אחד מאוד משמעותי של הפרק, כי הרי, מה רוצה הפרק הזה להציג? הפרק הזה רוצה להציג את ההכרעה, נכון? את המבחן, מבחן האמת, נביא האמת מול נביאי הבעל, עבודת הבעל מול עבודת השם. את ההכרעה הזאת רוצה אליהו להשיג, והוא משיג. הש... ויפלו על פניהם ויאמרו, השם הוא האלוקים. אבל זה המעגל הפנימי יותר. יש גם מעגל רחב יותר, גם לפרק הזה עצמו, וגם למכלול הפרקים שעוסקים באליהו. בואו נפנה רגע, תדפדפו בבקשה אחורה, לפסוק הראשון בפרק. ויהי ימים רבים, ודבר השם היה אל אליהו בשנה השלישית לאמור. בשנה השלישית למה? לבצור, לבצור. לבצורת שגזר אליהו עצמו על ישראל. כן, חי השם אם יהיה בשנים האלה טל ומטר, כי אם לפי דברי. אליהו גוזר בצורת. הפרק שלנו נפתח בדבר השם שפונה אל אליהו בשנה השלישית, שלוש שנים כבר יש בצורת. ומה אומר לו הקדוש ברוך הוא? לך איראה אל אחאב ואטנע מטר על פני האדמה. לך איראה אל אחאב ואטנע מטר על פני האדמה. אליהו מצטווה להיפגש עם אה, אחאב, הוא יפגוש קודם את עובדיה, אחר כך הוא יפגוש גם את, אה, את אליהו, כן? אה, שיקבל אותו בקבלת פנים מאוד מרנינה, האתה זה עוכר ישראל. ואז אה, יעשה אליהו את המבחן הזה בהר הכרמל. אז אמרנו, למבחן בהר הכרמל יש הכרעה, אבל איך נפתח הפרק, לכה ראה אל אחאב, דרך אגב, גם אחאב הוא חלק מהקהל, כמובן, שצופה במעמד בהר הכרמל. ואני חוזרת, איך נפתח הפרק? הפרק נפתח, לכה ראה אל אחאב, ואתנם עטר על פני האדמה. אז מה ראינו עד עכשיו? קראנו אה, את הפסוקים עד סוף התפילה. ראינו שיש אש. האש ירדה מן השמיים, אבל האם יש מטר על פני האדמה? מטר טרם ירד על פני האדמה, ממילא המעגל עוד לא נסגר, הבצורת אה, לא הוסרה. וסוף הפרק, אכן, פרק י"ח לא מסתיים בנס הגדול של האש והקריאה של ישראל השם הוא האלוקים, אלא יש המשך. ובהמשך הזה, אה, יש תפילה נוספת של אליהו, אז בואו נקרא. אני קוראת מפסוק מ"א: ויאמר אליהו לאחאב, עלה אכול ושתה, כי כל המון הגשם. ויעלה אחאב לאכול ולשתות, ואליהו עלה אל ראש הכרמל, ויגהר ארצה, וישם פניו בין ברכיו. ויאמר אל נערו, עלה נאבט דרך ים, ויעל ויאבט, ויאמר אין מאומה. ויאמר שוב, שבע פעמים, ויהי בשביעית, ויאמר הנה אב קטנה ככף איש עולה מים, ויאמר עלה אמור אל אחאב אסור ורד, ולא יעצרך הגשם, ויהי עד כה ועד כה, והשמיים יתקדרו עבים ורוח, ויהי גשם גדול, וירכב אחאב וילך יזרעלה, ויד השם הייתה את אליהו, וישנס מותניו וירוס לפני אחאב עד בואכה יזרעלה. וכאן באמת נסגר המעגל הרחב יותר, סוף סוף אחרי שלוש שנים כל כך קשות, הבצורת מוסרת. אבל אני רוצה שנתבונן על התפילה של אליהו, הרי מה שמביא בסופו של דבר את הגשם זו תפילת אליהו. ולמעשה אנחנו מוצאים את אליהו בפרק שלנו מתפלל פעמיים. פעם אחת הוא התפלל למה? לאש. זאת התפילה כשהוא הקריב את הפר. פעם ראשונה הוא התפלל לאש ופעם שנייה הוא מתפלל לגשם. ואני רוצה שננסה להשוות בין אה, שתי התפילות, ובעיקר, אחרי שנערוך את ההשוואה הזאת, לנסות להבין מה, מה משמעות ההשוואה. מוכנה לסגור את הדלת? תודה. אוקיי, אז בואו נתייחס דבר ראשון למעמד. התפילה הראשונה, כשאני אומרת תפילה ראשונה, אני מתכוונת לתפילה עם הקרבת הפר, כשאני אומרת התפילה השנייה, זאת התפילה אה, בעצם לגשם. אז המעמד, בתפילה הראשונה, אה, המעמד מאוד ברור. התפילה נאמרת במעמד כל העם, העם כולו התאסף להר הכרמל. כולם צופים, זה סוג של, כמעט הייתי אומרת, <תובד> סוג של <תובד> תיאטרון, נכון? סוג של הצגה שכולם אה, צופים בה, זה מופע. לעיני כולם, בראש כולם כמובן עומד המלך, ואליהו, אחרי ריפוי המזבח, כמו שאמרנו, ניגש ומתפלל. התפילה השנייה לעומת זאת, אין בה מעמד, כולם כבר הלכו הביתה. לא רק שכולם כבר התפזרו והלכו הביתה, אלא את אחאב שולח אליהו באופן מפורש, והוא אומר לו, ויאמר אליהו לאחאב, עלה, אכול ושתה, כי כל המון הגשם, הוא כבר שומע את כל המון הגשם, אבל... עוד מעט יתברר לנו שהגשם עוד לא כאן, זה עוד ייקח קצת זמן. בכל מקרה, אליהו משלח את אחאב. מסוף הפרק, ממש מהשני פסוקים האחרונים, אנחנו מבינים שאחאב לא מיהר ללכת הביתה, אבל אליהו משלח אותו. על ההר, מי נמצא? אליהו ונערו. לעומת כל הקהל העצום והרב, רק נביאי שקר היו שם ארבע מאות, ועוד אלפים רבים מהעם. אז לעומת תפילה במעמד של רוב עם, כאן יש לנו תפילה שעומדים בה שני אנשים, אליהו ונערו. לכל אחד מהם גם יש תפקיד בתוך הסיפור הזה, מיד נזכיר את זה. אם כבר אמרנו, אז באמת ראוי להזכיר את התנוחה שבה נאמרת התפילה. התפילה הראשונה כתוב שאליהו עומד, נכון? ויהי בעלות המנחה ויגש אליהו הנביא, אה, ויאמר השם אלוקי אברהם וכולי. אליהו... לא נאמר שהוא עומד, אבל זה מאוד ברור מההתרחשות שהוא עומד לפני כל העם, פונה אל הקדוש ברוך הוא, אבל כל העם כאמור נוכח, עומד ומתפלל. התפילה השנייה אה, מתנהלת אחרת לגמרי. אליהו קורע, אה, גוהר ארצה, כתוב ויגהר ארצה, נכון? ויגהר ארצה ויישם פניו בין ברכיו. אליהו גוהר ארצה, בעצם זה מין תנוחה עוברית כזאת. כן, פניו של אליהו לא נראות, אין, כן, כל גופו במין תנוחה מעוגלת כזאת של התכנסות פנימה. אין שום דבר דומה לתנועה של ה... ולתנוחה של התפילה הראשונה. ושוב, כתוצאה או כפועל יוצא מהתנוחה הזאת, מי שומע את התפילה? את התפילה הראשונה, כאמור, שומעים כל העם. ואת התפילה השנייה... הנער שומע, רק הקדוש ברוך הוא שומע, <שמע> בעצם בדיוק. המילים של... לתפילה השנייה אין מילים, יש להניח שיש לה מילים, אבל הן לא כתובות בתנ״ך. אנחנו לא יודעים מה אליהו אמר. מה אליהו אמר בתפילה הראשונה, אנחנו יודעים. <שמע> יש כאן uh, קריאה, קודם ויאמר השם אלוקי אברהם יצחק בישראל, היום יוודא כי אתה אלוקים בישראל. יש כאן הצהרה, מה המטרה של כל המעמד הזה, כדי שיוודא שאתה אלוהים בישראל ולא הבעל. הרי אמרנו הם פוסחים על שני הסעיפים, ושאני עבדיך ובדברך עשיתי. ואז קריאה שהיא תפילה, ענני השם ענני וידעו העם הזה כי אתה השם הוא האלוקים. שוב, אתה השם הוא האלוקים. יש מילים מאוד ברורות לתפילה הזאת, הן נאמרות באופן שכולם יכולים לשמוע אותה. בעוד התפילה השנייה, זאת תפילה שיש להניח שיש לה מילים, אבל אף אחד... למעט הקדוש ברוך הוא שהוא הכתובת, אף אחד לא שומע את המילים. גם הנער שנמצא צמוד אליו אה, לא שומע. לנער יש תפקיד אחר. מה התפקיד של הנער? הוא צריך לבדוק, ללכת ולבדוק אם משהו זז, אם משהו באמת מתרחש, אם התפילה מצליחה לייצר איזשהו שינוי במציאות. ובאמת, כאן אנחנו מגיעים לנקודה הבאה שבה אפשר להשוות בין שתי התפילות, וזה ההיענות, היענות הקדוש ברוך הוא לתפילה. התפילה הראשונה נענית באופן מיידי. אליהו מתפלל פעם אחת ויורדת אש מן השמיים. הנס הוא מאוד מאוד ברור, הוא כפול ומכופל מפני שכמו שאמרנו, המים לא מכבים את האש, להפך הם נאכלים על ידיה, האש מלחכת את המים, כן? כולם רואים, האש יורדת מן השמיים ו... מספיקה התפילה הזאת של אליהו כדי לחולל נס גדול כל כך. לעומת זאת, בתפילה על הגשם, מה קורה? Okay. שבע פעמים התפילה הזאת לא מצליחה לבקוע שערי שמיים. בכל פעם, כן, אליהו גוהר ארצה, מתפלל מה שמתפלל, כמו שאמרנו, אנחנו לא שומעים, מרים את ראשו, שולח את הנער לבדוק, הנער בודק בשמיים, ומה הוא רואה? שמיים תכלת צחה. כן? הכל צח ונקי, אין ולו אב אחת קטנה. כלומר, אם אין אבים, אז אין גשם. הגשם לא מגיע. וכך שבע פעמים, רק תחשבו על זה, הוא, שוח, הוא שבע פעמים, המספר שבע אצל יהוא, כבר פגשנו אותו כשהוא מחיה את הילד, מזורר על הילד שבע פעמים. וגם כאן, עוד פעם, קורע, גוהר ארצה ומניח ראש הבן מרכב, מתפלל, פונה לנער. הנער בודה, שוב, הולך ושב, הולך ושב, כך שבע פעמים. רק בפעם השביעית <אנ> הנער מזהה כף יד, אב קטנה ככף יד, כן? תחשבו, אב קטנה ככף יד, אב קטנה שאולי אב, אם הוא לא היה כל כך מחפש מפני שאליהו שולח אותו שוב ושוב, גם לא היה מוצא את האב הקטנה הזאת. אב, לא ברור לי איפה המתח גדול יותר. כלומר, ברור שבמעמד הגדול של תפילה שתרד אש מן השמיים, המתח הוא עצום. אפשר לנסר שם את האוויר, מפני שהרי קודם הנביאי הבא לא הצליחו לחולל שום דבר, ועכשיו תפילה אחת מרוכזת, אבל בין התפילה לבין ההיענות עובר אפס זמן. אנחנו לא מספיקים עוד להיות במתח, וכבר האש יורדת מן השמיים. לעומת זאת, התפילה הזאת קשה, ושוב, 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 רק בפעם השביעית היא כנראה בוקעת שערי שמיים. ואולי הנקודה האחרונה בהשוואה בין שתי התפילות היא השאלה, מה בעצם מבקש אליהו? אז נכון, פה הוא מבקש אש, ופה הוא מבקש מים, נכון? ואם ננסח את זה באופן נוסף, אז בתפילה הראשונה אליהו מתפלל לנס גלוי ששובר את חוקי הטבע. אש שיורדת מן השמיים זה נס ששובר את חוקי הטבע ומייצר אה, מין חוויה אה, בלתי נתפסת. ולמה הוא מתפלל בפעם השנייה? בגשם. בסך הכל למשהו שהוא מדרך הטבע, כן? אמנם זה נס נסתר, זה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו גשם, אבל בסך הכל זה גשם, לא בסך הכל, אנחנו מבינים פה כמה זה לא בסך הכל, אבל הוא מבקש, הוא מבקש משהו שקיים בטבע, שרווח בטבע, משהו טבעי, ירידת הגשם בסופו של דבר היא דבר טבעי. ובהפוך על הפוך, הבקשה לנס הכל כך יוצא דופן וכל כך שובר חוקי טבע היא נענית באופן מיידי והבקשה למשהו הטבעי כמו גשם היא הולכת קשה, היא אה, נתקעת. אה, למה? או מה המשמעות של זה? אני חושבת שאם... אה, אם äh, נסתכל על אליהו במבט קצת יותר רחב, אליהו של כל יחידת הפרקים שבהם אנחנו פוגשים אותו, בעצם מפרק äh, י"ז, פרק אחד קודם, ועד äh, מלכים ב' פרק ב', שאז הוא עולה בסערה השמיימה, אה, אז אנחנו נגלה שהאש מלווה את דרכו של אליהו. ויש לכך לא מעט אה, דוגמאות. אליהו אה, הוא הנביא שמקנא להשם. הוא הנביא של הקנאות, וממילא מה שמלווה אותו, כמו שאמרתי, זאת, אה, זאת האש. אה, חלק לא מבוטל של הניסים שמחולל אה, אליהו, הם ניסים שקשורים בדרך כזאת או אחרת לאש. כמו ש... הנס בהר הכרמל, האש שיורדת מן השמיים, כמו האש שיורדת אה, שלוש פעמים ואוכלת את שליחי החזיה במלאכים ב', פרק א', האש אה, אוחזת בהם, וגם כשנפרד אליהו מן העולם, אה, הוא עולה בסערה שמיימה ברכב אש וסוסי אש, כן? האש מלווה אותו. לעומת זאת, דרך המים, או המים, מלווים אותו הרבה פחות. זה מתהפך, דרך אגב, אצל אלישע. אצל אלישע יש ניסים בודדים שקשורים במים, ורוב הניסים של אלישע, סליחה, ניסים בודדים שקשורים באש, ורוב הניסים שמחולל אלישע קשורים במים. אפשר, אתן יכולות לבדוק את זה. אה, בכל מקרה, אצל אליהו, יש לנו פעם אחת מים כשהוא עוצר את הגשמים, אבל אז זה לא נסי מים, זה דווקא עצירת גשמים, זה עצירת המים מן העולם. ויש לנו פעם נוספת, ממש לפני מותו של אליהו, או לפני לא מותו. תראו מה קיבלנו. דיברנו על הגשם, על המטר, ואתנה מטר על פני האדמה, והנה, זה פשוט, התפללנו <laughs> <laughs> שבע פעמים וקיבלנו אה, אה, מטר. אה, ובכן, אצל אליהו, פעם אחת אנחנו מוצאים נס עם מים, וזה הנס של אה, בקיעת הירדן, ממש לפני הסתלקותו. שהוא בעצם נפרד מאלישע, וכן, <laughs> גם לי צריך להגיד. ובכן, מה אנחנו רוצים להגיד? אני חושבת שהאש היא המידה שמבטאת את מידת הדין. מאחר ואליהו הוא, הוא נביא של מידת הדין, ממילא הדרך של מידת הדין היא הדרך הנהירה לו, היא הדרך שבה הוא מצליח... אה, אה, להוביל אה, מהלכים בעולם, ולכן כשהוא מתפלל לאש, תפילה אחת, הוא מתפלל לאש, והאש יורדת מן השמיים. לעומת זאת, דרך המים, המים מבטאים את מידת הרחמים, אה, את מידת החסד. זאת לא הדרך הטבעית לאליהו הנביא שמקנא להשם. וממילא, כשהוא מפ... אה, מתפלל על גשם, הוא נדרש לפרוץ את המידות שלו, כן? לפרוץ, לפרוץ כביכול מתוך עצמו. לפרוץ את המידות שלו, ודרכן לגרום לתורה, לתפילה לבקוע שערי שמים. מפני שהדרך שלו היא לא דרך של מים, אז תפילה על מים, תפילה עבור מים, תפילה עבור גשם, היא תפילה קשה שאליהו צריך אה, אה, להשקיע בה את כל עונו. ולעומת זאת, תפילה על אש שמבטאת את הדרך הטבעית לאליהו, את מידת הדין הטבעית לאליהו, היא תפילה... שמתקבלת אצל אליהו אה, באופן אה, מיידי. התפילה על המים, כשהיא אכן אה, מתקבלת ובוקעת שערי שמיים, היא שוטפת את העולם בברכה ובשפריו, כמו שבעצם הפסוק פה מסיים, והשמיים יתקדרו עבים ורוח, ויהי גשם גדול. תודה רבה.